המוח היהודי מתברר לא רק ממציא פטנטים, אלא גם יצירתי במתן תירוצים לשוטרים כשאלה עוצרים אותו. ליקטנו עבורכם כמה מהתירוצים המיוחדים ביותר. שלום לכתבנו לענייני משטרה, לירן לוי. שלום, ערב טוב. אז מה התירוצים שבהם משתמשים הישראלים? התירוצים האלה, תירוצים צריך לומר מאוד מסוכנים, ואת יודעת, כל ה... מי לא מכיר את זה שאנחנו נוסעים באוטו ופתאום שומעים את הצליל של הוואטסאפ או של הפייסבוק או איזושהי שיחת טלפון, ולמרות שאנחנו מבינים שזה מאוד מסוכן ואנחנו יודעים שאנשים נהרגים בתאונות דרכים בגלל אס-אמסים ושימוש בנייד, אנחנו עדיין ממשיכים לעשות את זה. אני יצאתי עם אגף התנועה של המשטרה למבצע אכיפה בשביל לראות בשטח איך זה נראה, מה התירוצים של הנהגים בדיוק כמו שאת שאלת, ואת הכל אנחנו נראה בכתבה שהכנו. הנה. בואי ימינה. שלום. לא אמרתי דיברתי. תראי לי רישיון בבקשה. למעלה ממיליון דוחות נרשמו השנה כנגד נהגים שנוסעים ומסמסים. למרות ההסברה והעלייה בתאונות הדרכים, הנהג הישראלי ממשיך לצפצף על החוק. אוקיי, אז אנחנו מחפשים כל הזמן את העבירות שמסכנות חיים. למעשה אנשים לא שמים לב, הם פשוט מתעסקים בכל דבר. למשל טלפונים זה הנדבך המרכזי. קריאת עיתון, קריאת ספר, איפור להרבה נשים שאנחנו רואים שהן מתאפרות תוך כדי נהיגה. בחרנו לקט קצר של התירוצים הכי נפוצים של הישראלים. מה פתאום? למה שאני לא ארשום לך? זה עבירה שמסכנת חיי האדם בכביש. אז אני עכשיו למדתי לקח. אוקיי, אני ארשום לך את הדוח, אני אעשה את העבודה שלי. אני רואה אותך מסמס. לא סימשתי. מה? היה לי שיחה. אתה אומר, תסתכל למצלמה. אנחנו רואים אותך. היה לי שיחה. אנחנו רואים אותך. הסתכלתי, ניסיתי לנתק אותה. אתה יודע כמה זמן אני נוסע אחריך? למה את מדברת בטלפון בזמן נהיגה? מותר לדבר בטלפון בזמן נהיגה? איך דיבורית? אחזת בו ביד שלך. למה אתה מדבר בטלפון ליד בזמן נהיגה? קשרת למוסף כי היה לך היום מזעזע? תעמוד בצד ותדבר בטלפון, למה בזמן נהיגה? בשנה האחרונה נרשמה עלייה של כ-55% בעבירות השימוש בטלפון ליד בזמן נהיגה, יחסית לתקופה המקבילה אשתקד. נראה שהעלייה בהרוגים בתאונות הדרכים והעלייה באכיפה לא באמת מרתיעה את הנהג הישראלי שממשיך לצפצף על החוק ולסמס. אז כולנו כנראה חוטאים בדבר המסוכן הזה, וכדאי שכולנו נפסיק עם זה, ובאמת סליחה, צריך לומר כאן מילה. צריך לומר, גארי, ברשותך, רק תרשה לי להשלים. צריך גם לומר מילה לשוטרי אגף התנועה, שבאמת אין לי דרך אחרת להגדיר אותם מאשר לוחמי הכביש. הם נמצאים שם, לנו לא תמיד זה נעים, אבל בסופו של דבר הם שומרים על החיים שלנו, כי נהג שנוסע, והמבט שלו בכלל לא אל הדרך, אלא אל הטלפון הנייד, זה באמת דבר מאוד מסוכן. אבל אירן, תר 10 שנים לא סימסתי בזמן נהיגה, וחבר המערכת שהכי מסמס בזמן נהיגה זה שימון ריקלין, שלח את משטרת התנועה אחריו. נסעתי ליד אורך דין שלו, אתה אומר. ביד אחד נוהג וביד אחד מסמס. חמור מאוד. נכון. חמור מאוד, ואני מקווה שזה ייפסק. תופעה שחייבת ייפסק, כי אלירן לוי, תודה רבה לך. תודה רבה לך.